Okay, wir machen elf. Okay. לא, זה סבבה, אבל רגע. רגע, לא שמעתי את עצמי הרבה זמן. אתם דון מרטטה. תגידי את השם שלך. חם כמו קרק על כפית. ביצ'ז חושבות הוא ברד פיט. חותם את השם על מפית. סוויזה בלצון הפרש כמו וויד בסקית. זיפלוק, ביצ'ז אומרות הוא לג'יט. ישמוק, את הספליף אני מצית. ישמוק, רץ על הביטים עם צ'יטים. ימניאק, וכל המשחק הזה גליצ'ים.